אנחנו בכל מה שמצחיק בעולם למדים מטעויות העבר שלנו, והפעם שכרנו חברת אבטחה פרטית על מנת שלכם יהיה ביטחון לצפות במופע בלי שום דאגות. ניסן? אהלן, ניסן, נעים מאוד. חברת אבטחה, בולדוג, חברה מאוד אמינה. מהטובות בארץ. הכי טובה שיש. אנחנו נאבטח את שני המופעים, את המופע ב8:30 ואת המופע הנוסף ב10:30. כן, אתם תדאגו להבטחה, אנחנו נדאג לצחוקים. כך סיכמנו. כל אחד עושה את מה שאלוהים נתן ידיים, וכל אחד עושה את תפקידו. אתה גם יודע לספר בדיחות? בדיחות, כשאנחנו יושבים במשמרת, אני ועופר ושור, אבל זה בדיחות גסות. לא בשבילכם. אצלנו מותר. לא, גסות. עדין, גס עדין. יש משהו גס עדין? מוגס. שני הומואים. טוב, בוא... עושים סקס. עזוב, זה לא... שתי הופעות, 8:30 ו10:30. יהיה מקום לכולם, הופעות בישיבה, בואו. אחד אומר לו, תגיד, כואב לך לשבת? לא, אני נוסע על אופניים. כי בתחת